בשבועות האחרונים התבוננתי והקשבתי לך מדבר עם הרבה מאוד אומנים אחרים, שיחה של אומן עם אומן. והרגע שהשיחה שלנו נכנס לתוך המקום הזה, היא נראית לי מעניינת, כי פתאום נשבר החיץ הזה, גם שלך כפעולה שלך בתוך האומנות שלך. כי השיחות האלה הם חלק אורגני ובלתי נפרד מיצירה שלך, או מעבודה שלך עם ילדים, או עבודה שלך בתוך הסטודיו, או מה שאותי מעניין לחשוב עליו כההתכנסות הזאת לתוך הסטודיו, ויש לך את החמ"ל שלך בראשון לציון, אבל באותה מידה יציאה מהסטודיו כל הזמן כמין צורך שאי אפשר בלעדיו לפעול במרחב ציבורי, עם חברה, עם קהילה, עם קבוצה, עם ילדים, ודרך אותם ילדים עם כל אותם מעגלים. והכל, כל הזמן התנועה הזאת, פנימה והחוצה, שבסוף הולידה מהלכים כאלה מהסוג הזה שאתה עושה. הרצון לתת לך לפעול כאומן עם כל הכוח וכל הסטייה הזו מהדרך הממסדית כדי להגיע לשם, או בכל מיני אופנים שונים, במקום שממנו אני בא, ולא עם החוויה של האומן, אלא המבט החיצוני, בכל מיני אופנים, על הפעולה הזו והדיאלוג שהבאנו בתוך זה. וזה נכון שכשהקמנו את התערוכה, ממש באותם ימים הייתה מלחמה בעזה, שנהוג לקרוא לה מבצע צוק איתן, וזה הכתיב במידה רבה בסוף גם מה נכנס לתוך התערוכה, ואיך זה נתלה בתוך התערוכה, וגם בפתיחה שמול האנשים, לא אתה ולא אני כמעט לא רצינו לדבר, אבל כשכבר אמרתי כמה דברים, אז היה שהתערוכה הזאת מלכתחילה לא נועדה להיות יפה או מענגת או מפעימה בכל דרך שהיא, אלא פרומה ופצועה ונוגעת לנו בבטן. כל מה שאתה עושה כל השנים זה לא בגלל המלחמה הזו. כלומר, מה זה הבתי מחסה והבתי יתומים והלחמים? וחדר שנקרא קיר שמות, שבמקור נעשה בכלל כעבודה שיתופית עם ילדים, נבחרות ציור, תחנות אומנות, פתאום בתערוכה הפך להיות קיר שמות, שאין הדרכה או אדם שלא עובר בתוכה ומרגיש את החוסר הנחת הזה, פתאום זה קיר זיכרון, אבל זה גם וגם. הפעולה של הציור במובן של לברוא דימוי או להמציא דימוי, חצבים או כדומה, כמו שעשית בשנות ה-80, מתחלף באימוץ או בהעתקה של קריקטורות, של דימויים קיימים שכבר בעולם, בדרך כלל במדיה, במס מדיה של ההמונים, בעיתון, אם זה תמונה והקריקטוריסט, ואתה כבר לא צריך להמציא דימוי כי הכל קיים כבר בעולם. וזה חלק מהפרקטיקות האלה שרואים את זה באופן מאוד מסוים בתוך התערוכה, איך זה מתחיל לפעול, אם זה בפסיפס, ואם זה שכפול, ואם זה בהעתקה, ואם זה בעבודה עם ילדים. וזה נכון, אם התערוכה התחילה בזמן של מלחמה, עכשיו היא מסתיימת, כשלפני, מחר אנחנו מפרקים אותה, כשלפני יומיים בצרפת, כל צרפת היה דקה דומייה, בגלל שרצחו, בגלל קריקטורה בודדת, או בגלל הכוח של הקריקטורה, של הדימוי, באמת לפעול בעולם. ואני מרשה לעצמי להגיד שבארבעה חודשים האחרונים, עשרות פעמים עמדתי במחווה קיר אדום של עבודות שלך, שנקראות חבושים. וניסיתי להסביר גם לצופים, אבל גם לעצמי, כל פעם הבנתי מחדש, מה אלה החבושים האלה? שזה מתחיל אולי בפצע, גם הנפשי וגם הפיזי שלך, כשאני בא לך הרבה פעמים, אני שוכח, אהלן דוד, ואתה קופץ, כי אני שוכח שיש לך פה צלקת מיום כיפור, שעוד מופיע בעבודות שלך מ-1975 בצללת פס, שרואים שמין חבישה כזו, צלוטייפ על גז הרפואית, והנה בעבודות מ-2013. אבל העבודות האלה אדומות חבושים, בסופו של דבר, מה שיש בהם זה קריקטורות אנטישמיות ואנטי-ציוניות מתוך העיתונות הערבית, שכן, לפני 10 שנים הורידו אותם מהקיר במוזיאון תל אביב, כי אף אחד לא הבין את הכוח שאתה עובד עם זה, אבל לא משנה, פה זה נמצא בתת מודע הקולקטיבי שלנו ובתוך האמנות שלך, ואתה מחייב אותנו להסתכל על הקריקטורה האנטישמית. אתה ממציא טקטיקות אמנותיות אחרות, הקריקטורה היא אחת, עבודה עם ילדים זה טקטיקה אחרת.
והפסיפס הזה חירות שמאחורינו, מהו אם לא קריקטורה שנעשתה בזמן מלחמת העולם השנייה כמחאה נגד ארצות הברית, נאמר, שלא מתגייס למלחמה נגד הנאצים, הקריקטוריסט הבריטי, והיא נמצאת על מגן דוד, אז הכל מתחבר. ואז אני גם מבין שוב, יאיר, מה שאתה אמרת, שהעבודה שלך מצד אחד עוסקת בעבר ובזיכרון ובתודעה יהודית וישראלית, אבל כולה מופנית קדימה כמו הריצה שלך. ואם יש בה ממד פוליטי מאוד חזק, שאתה מראה לנו את מקום הפשע וגם בתודעה ההיסטורית וגם העכשווית ונערה יהודיה מן השטחים ואוצרות ישראליות, שזה הממסד, כל מה שמייצג לגביך בהרבה מאוד אופנים שונים, אז בתוך הפעולה האמנותית שלך אתה גם מציע לנו את התשובה, וזה אני גם מאוד משמעותי מבחינתי, התשובה לעתיד. והתשובה הזאת היא כל אותם נערים ונערות בנצרת וברעת וברמלה ובאופקים, שדרך הסטודנטים אתה עובד איתם כשיעור אמנות. אני קורא לזה שאתה זורע זרעים של תקווה, ואותם ילדים גם בסופו של דבר גדלים, וזה לא משנה אם להיות אומנים או לא אומנים, חלקם אומנים והם חלקם לא, אבל הם היו בתוך הדינמיקה של שיעור בנושא של בתי יתומים, או שיעור בנושא של לחם, שמה זה לחם? זה כאילו לצייר פרוסות של לחם, אבל לחם אנחנו כולנו יודעים שהוא נמצא במחזור של היהדות ושל הנצרות ושל האסלאם, זה כל אותם מקומות ואותם נערים, או סדרה שנקראת בבל, או שיעורים שעוסקים בחירות, שזה החירות של מי ושחרות למען מי, זה ההתגייסות למען הילדים או למען החברה או למען האומנות, וכל התשובות הן נכונות, זה נתון לפרשנות של הצופה.